שלום, תודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון. היום אני עם גדי דיסי. היי. היי. יאללה. מחליפה אותו. ואנחנו הולכים לטעום חטיפים שהבאתי מיוון. חטיפים שנראים מגעיל. מטרפן. ואיך הבאת את זה? ייא, זה נורא. יוון. זה לך יותר טעים. לבריאות. זה ג'ן בחרה, סליחה. טוב. נתחיל איתו. מה, נתחיל ממה מזה? מה זה? מה זה? קוקטייל. זה נראה כמו המאכלים הקפקזים, המנתקים הקפקזים של אמא שלי. אז אתה רגיל. רגע, אני אראה להם. זה כזה. נראה לו משהו. משהו כזה של תיירים. בחרתי מה שכתוב ביוונית, מה, שזה יהיה יווני. זה בג'ן בחר. זה גוש סוכר, כאילו. בבקשה, תחייה. זה עלי לך לחליט את הבית. אוי. מכת סוכר, כל זה סוכר, מכת סוכר. זה דם ראשון. עכשיו אני לא רוצה להשתאו. ממש מגיע. גוש של ג'ינג'ר בסוכר כזה. לא מידע. לא, סבבה, טעים. זה ממתק מהטבע. איך, גדי. תוכלי עד הסוף. לא, איך. תראי, נחלפתי את כל הבית. זה, תראי, נקה. וואי, זה מגיע. יש לך הפקעה על הבעלת המצוף. אתה רוצה מים? לא. איך, איך, לא מולץ. טוב. מה בא לך עכשיו? שתי יורו זה עלה לך? כן. פריירי. זה לא נראה כזה נורא. זאת... נו יופי, אחרי ה... זה... טוטיס. אחרי משהו רגע, זה אליי. זה משהו מגעיל, טוב, זה באפל כזה. זה הזה של החנות שהביאה לנו. הפעם שהיינו באות היה מביא לנו... מתנה? כן. יודעת למה? יודעת למה. אני לא יכול לקנות אתכם בסוף כל כך. איפה הוא מביא לנו מים, בגלוק מים. לא, פה לא בא. ואז יום אחד באנו בערך ביום רביעי, ואז כבר באה מישהי חדשה, ואז הוא בילה בגלוק מים, והרגשנו נבגדות. כאילו כבר יש לנו מישהי אחרת, אנחנו לא מעניינים. טוב. חזיר. בוא, תהי. תהי מאוד. אני לא רוצה. אתה יכול לאכול. יש לנו עוד הרבה. אין הרבה. טוב. אתה יכול לזה? נוגעת. פיסטאקו, פיסטאצ'יו. זה כזה. האמת שאני זוכרת שאימא שלי קצת משהו כזה. זה טעים. זה כן היה טעים. אני חושבת שאני לא רוצה להיות טעים. אני שומעת? הולכת לשטוף את הבית אחת, נכון? זה מסריח. וזה לא טעים. לא מגיע. לא כמו הראשון. תודה רבה. עכשיו בוא נטעם גומי שלנו. זה לא טעים. פיני. ג'לי וורם. עדיין יש לך הפקה לבנה על הפנים. יפה. לא כמו בארץ. כן? לא. לא, לא.
לא. קצת שונה. בסדר, לא מגיע. לא מגיע. שיץ. לייס. משהו ירד לזה, גבלינים. בדוב זה טעים. נראה טעים. לייס זה טעים ממש. האמת זה נראה כזה חיים, נראה... זה נראה... לאנשים בדיאטה. יכול להיות. חיים. מלוח. לא, לא יותר מדי. לא, בקטע טוב, אני אמישה במוח. חיים. מה טעים? חזיר. זה טעים, כאילו. זה אני ממליצה. איפה הם קונים? ביוון? אה, אוקיי. אולי גם דרשי. זה שיקנו. ביוון. את זה, אבל זה ממש נראה לי בסגנון שלו. אה, יש פה, לא, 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 לא. יו, גדי, זה אני אמרתי שעזעתי איתם. זה תולע. זה משהו מיובל. זה נראה כמו ג'לי. בתיאבון. יש בפנים חיים, סתכלי. אתה מורה לי גם את זה? עם אתה אמיתי. אתה ראשון. אתה אכלת דברים יותר מוזרים ממני בחיים. אולי תקשיב, זה נראה מדהים. אני אמצא עוד לב. טוב, זה נראה ככה, אבל לא יודעת מה יש בפנים. תפוז. תפוז קטן. תפוז סיני. זה תפוז סיני. זה תפוס סיני. למה זה כמו מתק, אבל? אני חייבת לטעום? כן. זה הגרעין שלו, תקריא. איך? תראה איך הוא נראה. איך? לא מומלץ. אם המוכר בחנות מביא לכם כזה, לא מומלץ. איך? אפילו לא בא לי להגיד את זה מאוד כדי לנפות. מגעיל מאוד. איך. אחרי זה צריך כזה גומי. אחרי הדבר המגעיל הזה. טוב, זה גומי ואת הקוקו קולה. בדוק זה טעים. כמו בארץ? יותר? כמו בארץ. כמו בארץ, שם. מה אין סבבה? מה נשאר לנו? זה. אבל נראה לי זה כמו זה. לא. פשוט נמחץ. זה... זה שיט לתיירים. עם המפה. עם המפה של יוון. עם שקוף ומה שקוף. מה, לא איתם? איתם. זה הסופר. אה, זה שהבין לנו. הוא הבין לנו גלויה, נו מה, תראו איזה חמוד, אלכס, קוראים לו אלכס, הוא כתב לנו גלויה עם התאריך. זה הסופר שלו. ופה למטה זה הוא החמוד הזקן. יש משהו כזה, אלכס. זאת הקופאית. אני רצמו. וזה הסופר. איפה כמובן, וזה הוא קטן לנו, ג'ן זרקה את זה אחרי שיצאה מהחנות, ואני אמרתי שיש... מיטוב. כן, אבל לא, ג'ן ככה אמרה, ככה זרקה, רצ'י אותה. בסדר, אמרה. אמרתי, איזה מגיע, למה את זורקת? בפנים שלו. לא, לא בפנים. בגלל זה הוא זרם עם הרביעי. ואז אמרתי לה שזה לא יפה, ואז היא אמרה, מה נצחה לי?
אמרתי לה, אני אשמור. טוב, אני לא יודעת איך נצלח את זה. פתיחה. לא? איכס. זה ג'ן בחר. איזה מר זה. מי ביס כמו שצריך? לא, איך. זה קליפות של תפוזים נראה לי או משהו. לא, איך. זה לפח. זהו, נשאר את האבות. מה, זה דם? זה נראה לי נמאס גם. לא, הכל נמאס, נמאס את זה בבית. מה זה אמור להיות אבל? ואפל. לא, אבל מה זה? זה לא שוקולד רגיל, זה כמו... את רואה? נראה כמו עץ. רגע, נוגעת. זה כאילו, הנה פה, אתה רואה? זה אמור להיות מצודק. שוקולד, אין... מה זה? מה זה נמאס? כמו שקדים? מה זה לא... נראה לי, כן. כן? לא, זה לוז. שקדי לוז, כן. לוז, לוז. אני מפה, אם אנחנו הולכים לים, אנחנו הולכים לשבת שם. יופי לרע, תודה. מה רציתי? רק לגלוש על הבוקר. רגע, רגע. תקשיבי, לא תלבי לזה בחיים. תראה לי, תראה לי. איזה נראה. אני ראשון? אבל את אחריי. ביסטו רוטן. זה לא נורא. אבל זה כמו מסטיק. גדי, אתה... איך, אני מתפצלת על זה. איך, גדי! מה, זה מסטיק, מה אני עושה? זה לא נורא, אבל זה פשוט לא נעלה סכימה. יום מדי סוכר. את מתה על זה. עשה את הטעים. את רוצה להקיע את זה לפה? לא. פלעתי את זה. זהו. אז... רק זה הטעים. החטיפים בארץ יותר טובים. והקולה הזאת. תביא לי אחד להביא אותה. וזה מגיעי. כמעט הכל מגיעי. להביא את הטעם אמר. בקיצור, החטיפים בארץ יותר טעימים פי 100, פי 1,000. אני יכול להתלהבת מאוכל בחול ומחטיפים בחול. תודה לגדי, ביסי היקר, שהשתתפתי בסרטון. ביי! ביי! צריך לגלוש. ואני אסיים עם זה, שנייה אני אסיים לגלוש. עם ההגרלה שהייתה בערוץ בסרטון הקודם, שאני אמרתי שאני אודיע על הזוכה. אז הזוכה בהגרלה וכל הגודיז החמודים שם היא איריס שמאל באינסטוש. תשלחי לי הודעה, דברי איתי ואני אשלח לך את זה. אני מקווה שנהניתם מהסרטון שהיה קצת שונה ממה שאני עושה בדרך כלל. קליל ונחמד, תעשו לייק, תירשמו לערוץ, תשאירו תגובה למטה. אני אוהבת אתכם ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי, גדי, אני לא רוצה להגיד להם ביי. ביי ביי. ביי ביי. ביי.